שגיא משגיא PC. היום אנחנו נלמד איך להגדיל מספר מנויים בערוץ היוטיוב שלכם, ערוץ מסחרי או ערוץ אישי, על ידי טריק מאוד פשוט. לא איזשהו מין משהו לא חוקי, או איזשהו טולבר, או איזשהו פלאגין, או ממש לא. בעצם קידום אורגני של הערוץ, של הערוץ שלכם, של היוטיוב, ובעצם לקבל מנויים אורגניים, חוקיים, אמיתיים, לגיטימיים לכל דבר. זה משהו שהוא בעצם מתפספס אצל הרבה יוטיוברים ואצל הרבה אנשים שמחזיקים ערוץ יוטיוב עסקי ולא מצליחים לקדם אותו ולהגדיל את מספר המנויים שבו. אוקיי, אז אנחנו עושים את זה בצורה מאוד פשוטה. קודם כל אני אסביר קצת על המבנה של היוטיוב. אנחנו כדי להיכנס לכל הסרטונים שלנו ולראות בעצם את המידע על הסרטונים, על המנויים, על צפיות, על הכל, אנחנו נעשה את זה בעזרת פעולה כזו. אנחנו נכנסים כאן למעלה בצד שמאל על יצירת סרטון או פוסט, העלאת סרטון, וברגע שיעלה לנו הדף של העלאת סרטון חדש, אנחנו בעצם נסגור אותו וניכנס לממשק שמראה לנו את כל הסרטונים שלנו, הצפיות בהם, העלאה בהם, התגובות, הכל. וכאן יש לנו את כל הממשק שמראה לנו בעצם את מרכז השליטה על הערוץ שלנו, סרטונים, פלייליסטים, אנליטיקס, מוניטיזציה, שבזה ניגע היום וזו המטרה בעצם שלנו. אם אתם לא יודעים, גוגל רכשה את יוטיוב לפני כמה שנים, ומאז גם מצטרף ליוטיוב שלנו האנליטיקס הנחמד, שבעצם פותח לנו עולם שלם של ניתוח נתוני הערוץ, וזה משהו שהוא באמת מדהים, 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 ללא ספק. אנחנו ניכנס לכאן עוד שנייה, והמטרה שאנחנו רוצים להגדיל את מספר המנויים זה כדי להגיע לדבר הזה, מוניטיזציה. מוניטיזציה זה בעצם אומר שאתם תתחילו להרוויח מהערוץ שלכם. ביוטיוב יש שני פרמטרים בעצם שצריך לעמוד בהם כדי לקבל כסף מהערוץ, שזה מינימום 4,000 שעות צפייה בתוכן גלוי, לא סרטונים פרטיים או משהו כזה, ו-1,000 מנויים, אוקיי? פה אני הצלחתי להגיע באמת מאוד קרוב. אני יכול להגיד לכם שלפני שבועיים היו לי 210 מנויים, ואני בעצם הכפלתי אותם על ידי הטריק הפשוט שאני אראה לכם עכשיו. זה יכול מאוד לעזור לכם, אולי זה לא יכפיל לכם, אבל להגדיל את המנויים זה בוודאות יגדיל אותם, ווואלה, תתחילו להרוויח כסף מהערוץ. אז ככה, אנחנו ניכנס קודם כל לאנליטיקס, שזה בעצם פה אנחנו מתחילים כדי להבין איפה אנחנו רוצים לעשות את הטריק הזה, כי מן הסתם אנחנו צריכים לעשות את זה לסרטונים שהכי נצפים, שיש לנו הכי הרבה סיכוי המרה לקבל בהם. אז כאן אנחנו רואים בעצם את מספר הצפיות בערוץ, אנחנו רואים כמה צפיות קיבלנו ב-28 ימים האחרונים, אנחנו רואים באמת את הגרף של התקדמות הצפיות, באמת מראה לנו כאן ממש את כל העלייה של הצפיות, והסרטונים המובילים שלכם שעליהם אנחנו נעבוד. אנחנו נעבוד בעצם, אנחנו רוצים להגיע למצב של לפחות 10 הסרטונים המובילים שלנו יהיו נכללים בטריק הזה שעכשיו אנחנו עושים. אז ככה, אנחנו בוחרים לנו סרטון שבעצם יש לו מספר צפיות גבוה, ואנחנו עושים עליו דבר מאוד פשוט. אני לא אגע כרגע בסרטונים האלה, ואנחנו נראה לכם על סרטון אחר. אנחנו בעצם נגיד בוחרים את זה, אוקיי? לוקחים את זה, סרטון שבאמת אנחנו רואים שבו המון צפיות, או זה סרטון שיש בו הרבה צפיות, ואנחנו עושים אליו דבר מאוד פשוט. אנחנו נכנסים אליו. יש לנו כאן, הוא מכניס אותנו לרשימת הצפיות, אנחנו רואים את הגרף, אנחנו ניכנס לפרטים. וכאן דבר ראשון, זה טוב לשים איזשהו מין טקסט קטן, אם אתם רוצים באמת לקדם, ללחוץ תרשמו לערוץ כדי לקבל יותר תוכן, משהו כזה שיגרום לאנשים להירשם לערוץ. והדבר הכי הכי טוב שאתם תעשו זה הדבר הזה. יש כאן כפתור שנקרא מסך סיום, יש אנשים שאפילו לא מודעים לכך שהוא קיים, אתם לוחצים על הדבר הזה, וכאן אתם תראו משהו מדהים. כשאתם תלחצו אתם תראו דבר כזה, אתם תראו פה אפשרויות לבחור מה אתם רוצים שיופיע אחרי שבאמת המשתמש ראה את הסרטון שלכם. אנחנו נבחר בדבר הזה או בדבר הזה או בדבר הזה, כל דבר יש לו רכיבים אחרים, נגיד
יש פה אפשרות הרשמה אחת, אוקיי? הרשמה לערוץ, כפתור הרשמה, סרטון שהכי מתאים לצופה לפי הסטטיסטיקות שיוטיוב בנתה, ופלייליסט שלכם שאתם רוצים שהוא יראה, אוקיי? זה הכפתור הכי חשוב. הדבר הזה, זה מה שיביא לכם את המנויים. אתם שמים אותו בסוף כל סרטון, וההיגיון הוא כזה. אם הבן אדם הגיע לסוף הסרטון וצפה, כנראה שהוא אהב את התוכן הזה, רוב הסיכויים שהוא ילחץ לכם פה על ההרשמה למנוי, קליק אחד ובום, יש לכם עוד מנוי. זה מאוד מאוד פשוט, מאוד קל לעשות את זה. אחרי שאתם עושים את השינויים, אתם לוחצים שמירה, ויש לכם סרטון שבעצם יניע אנשים להירשם לערוץ שלכם. מדהים כמה שזה קל. אתם עוברים בצורה כזו על כל הסרטונים שיש בהם מספר צפיות גבוה, נכנסים למסך סיום ועושים בדיוק מה שעשיתי כרגע. אתם תראו שהצפיות של המנויים שלכם, אם לא יכפלו, הם יעלו בצורה דרסטית. זה משהו שהוא באמת עובד ועובד יפה. ואז אתם תוכלו באמת לראות איך המנויים שלכם נחשפים לתוכן שלכם ונרשמים בסוף, ובעזרת האנליטיקס אתם גם תוכלו לראות את זה. תוכלו לראות איזה סרטון גרם להם להירשם. זה עולם שלם, זה הדרכה אחרת, אנליטיקס, אבל זאת הדרך לעשות את זה. חברים, מאוד מאוד פשוט, על ידי עבודה של 10 שניות על כל סרטון שלכם, אתם תוכלו לקבל הרבה הרבה יותר מנויים, ולהגיע לדבר הנחשף הזה שנקרא מוניטיזציה, להתחיל להרוויח מפרסומות בתוך הערוץ שלכם. מהסרטונים שלכם, מהערוץ שלכם, מהדרכות שלכם, מכל דבר שאתם תעלו, כל תוכן שתעלו, וכמובן תשתפו אותו, כי זה לא יעזור שתעשו מסך סיום בלי שזה ישותף. תשתפו ברשתות החברתיות את הסרטונים שעשיתם למסך סיום, ואתם תראו איך זה עולה ועולה ועולה בצורה פשוט מדהימה. אז בכיף, זה היה הכל, מאוד קצר, מאוד לעניין, 20 שניות עבודה על כל סרטון, אפילו 10 שניות עבודה על כל סרטון, ויש לכם הרבה יותר מנויים. שיהיה לכם יום טוב, אל תשכחו להירשם לערוץ ולעשות לייק אם אהבתם את ההדרכה, אם אהבתם את הסרטון. שיהיה לכם אחלה יום. שגיא מסגיא PC. ביי.